אז ככה, אנחנו מתחילים. אני גם לא צריך. מעולה. אז שלום לכולם, שמי אורן אלימלך, ותודה לכם שהצטרפתם אלינו, באיחור קל, אבל אחצה אתכם בהמשך. אז אני רוצה קצת ללמד אתכם על אירועי IR, קצת נקודות ודגישים רלוונטיים מאירועי IR. שמי אורן אלימלך, אני מרכז ומלמד את המסלול ביחידה לימודי חוץ בטכניון, מזה הרבה מאוד שנים. אני מזמין אתכם לבוא לטכניון וללמוד, קודם כל, מעבר לזה, אני עמית מחקר ביחידה ללוחמה בטרור, אני לשעבר גם אסיסטו של משרד התחבורה, ואני מנהל אבטחת מידע ויועץ בגופים ממשלתיים ביטחוניים שונים בארץ ובעולם. מעבר לזה, אני גם מנכ״ל של חברת סייברדין, חברה שמתמחה בניהול סייבר וניהול אירועי משברי סייבר שונים בארץ ובארץ. אז מפה התובנות. מי שרוצה לקרוא עליי יכול בשמחה, אבל זה לא הפוקוס פה היום, אז אני מעדיף להתרכז בעיקר, אפשר לחפש אותי בלינקדאין, אפשר לקרוא גם על החברה שלנו בשמחה, מאיפה אנחנו מגיעים, אנחנו מתמחים בעשרות אירועי IR שאנחנו מבצעים. ולענייננו, אז ככה, כל נושא המשברי סייבר יכול לקרות בכל רגע נתון. שאלו מנכ"לים של חברות שונות בארץ, בעולם, זה כל הזמן יכול לקרות. השאלה אם אתם מוכנים. אני יכול להגיד לכם היום שמנכ"לים זה אחד הסיכונים הכי גדולים שעומדים בפניהם. למה? כי צריך לדעת איך להיערך לאירוע סייבר. אירוע סייבר זה משהו תהומי, משהו שיכול לשנות, זה חלק מהאחריות. אוקיי, לפני כמה שנים, עוד שהייתי בתפקיד במשרד התחבורה, הייתה את ההגדרה של רשות חירום לאומית, רחל. היה צונאמי, אוקיי, רעידת אדמה, ובסוף 17 הוגדר, סוף 17, 18, להפוך את סייבר למקום הראשון. למה? כי זה מה שיכול להתעבור, עד שיקרה צונאמי, רעידת אדמה, הכל, היום סייבר הופך להיות הסיכון העיקרי, וזה יכול להשבית ארגונים. ובקלות, יש לנו דוגמאות שאתם מכירים מהכותרות. קצת סטטיסטיקה מהסיכומים של השפט. נעמה, מישהו שפתח רמקול, אם אפשר שיביאו את האנשים. בואו נשתיק את כולם, תודה. אז ככה, 150, מעל 150 אחוז עלייה. אני גם אראה לכם שזה יותר מזה, וזה הולך וגדל באופן תקף ומתהווה. המודל, היום כל הנושא של כופרה, בסדר? התקפות ransomware עובד במודל של RAS, זה כבר לא 75%, זה כבר מגיע ל-70%. מה זה אומר? שממש יש affiliates, אתה קונה את השירות, אתה מקבל אותו באינטרנט בצורה נורא נורא קלה, יש לזה עשרות דוגמאות, אני גם אראה כמה אתרים שמראים את הדוגמה הזאת, ובקלות אפשר לקנות כופרה, להפיץ אותה, יצא לנו להיות מעורבים באירוע לאחרונה, שממש זה כופרה, כופרה, קוד אגב הוא קוד חינמי באינטרנט שבגיטאב, לקחו, עשו על הפור קטן, שינוי קטן, והנה מתקיפים איתו גופים. 18 ימים בממוצע של דאונטיים, זה אומר שחברה מושבתת לכמעט 3 שבועות, זה המון המון זמן, זה מטורף, העסק מושבת 2.5 שבועות, כמעט 3, זה המון המון זמן לארגון, ואני אומר לכם, אפשר לראות את הסטטיסטיקה של האירועים. קצת מגמות בעולם, בסדר? קבצים, התקפות, תשלומים, אוקיי, ברמות האלה, קבצים זדונים, הדברים האלה עדיין קורים ותקפים. לחברה יש הרבה מאוד עולמות מתוך הדבר הזה, אוקיי, יש הרבה מאוד כל הנושא של Business Continuity Management, כולל גם Contingency Plan, אוקיי, אבל אנחנו, מעבר ל-CIP, ל-Occupant, דאגה לחיים, ביטחון, המשכיות, ניהול התקשורת, ניהול המדיה, אנחנו מדברים היום בפוקוס על Cyber Incident Response. אנחנו רוצים להתמודד עם אירועי סייבר. היום אירועי סייבר זה כבר לא עניין של האם יקרה לי. מנכ"לים, חברי מועצת מנהלים, קרי דירקטוריון, יודעים שזה עניין של זמן, ויש פה אחריות שלהם להמשך הקיום של החברה. אגב, קצת סטטיסטיקה, במקרה היום התפרסם, לא המסמך הזה, לא מה שאני מציג בפניך, אבל התפרסם קצת ניהול משברי סייבר, תכף אני אשתף את זה, אבל סטטיסטיקה על השנה החולפת, אוקיי? יש המון אירועים, מעל 9,000 אירועים דווחו במערך הסייבר הלאומי, ואתם יכולים לראות את הסוגים של אירועים, פריצה לרשתות, דיוק פישינג, גניבת מידע, כופרות, יש הרבה מאוד אירועים שיכולים לקרות,
כולל פגיעה ברציפות התפקודית. אז המון המון אירועים דווחו, במרכז 119, כמו שאתם מתקשרים לגופים אחרים, אז יש גם ממש טלפון, מוקד חירום של הסרט, של המערך הסייבר הלאומי, בבאר שבע, שזמין לכם. אז היום מתפרסם בלינק הזה, ממש ישמח מהיום של מערך סייבר הלאומי, כל הכבוד למערך, של ניהול משבר סייבר. יש שם מסמך קצר, תמציתי ויפה, אני ממליץ לכם לקרוא אותו, להשקיע 10 דקות מזמנכם, אפילו 5 דקות, הוא מתאר 12 שלבים, מהעשרה העיקריים שלהם נמצאים פה, להערך מראש, להוביל, לנהל, שיהיה צוות היער מקצועי, שיהיה צוות ניהול המשברים, כי אירוע סייבר צריך לזכור, זה לא אירוע טכנולוגי, יש שגיאה בסיסית, שחושבים שאירוע סייבר הוא רק אירוע טכנולוגי, לא, זה אירוע של כלל הארגון, מדובר פה על מעורבות של הנהלה, דוברות, יחץ, תקשורת, אוקיי? הטכנולוגיה הוא עוד פקטור, ולכן כולם צריכים להירתם ביחד לנהל את האירוע. הערכת הנזקים, שוב, מן החמור אל הקל, קודם כל איפה שזה פוגע בביזנס, בפרנסה, צריך לשמור על עדכון איתי, מה זה אומר עדכון תמידי, לשתף כמה שיותר גורמים ולהתקן בחוץ, אם יש ביטוח סייבר חשוב לשמור עליו בתמונה אחרת כשלא לפגוע בפוליסה, והפקות לקחים לשיפור לעתיד. אז אלה 12 הצעדים, ואני אומר תודה רבה למערך, תרים לי להנחתה, וזה במקרה התפרסם היום, אז תודה רבה ליובל, לארז ולכל החברה, עשיתם עבודה מצוימת ולכל נושאים של המודעות במערך, אז להלן הדברים, ומאוד מאוד חשוב לטובת הדבר הזה, וגם כן, יש אחריות היום להנהלה להיות מעורבים, ההמלצה שלי אגב, שיהיו תמיד שני חדרי מצב, חדר מצב ניהולי, חדר מצב טכנולוגי, שיהיו מעורבים בתוך הדבר הזה. ניסט, ניסט 861, אני ממליץ לכל אחד לקרוא אותו, ניסט 861 זה התורה שמבססת הרבה מאוד מתודולוגיות לניהול אירועי סייבר, אנחנו חושבים שהיא מצוינת, היא גם נמצאת בהרבה מאוד גופים, וככה היא מובד בצורה שאנחנו בנינו אותה, בצורה מושכלת, מבוסס על ניסט, איך שלבים לניהול אירוע, הערכות, פעולות בזמן האירוע ופעולות אחרי האירוע. זה החלוקה לשלושה אזורים עיקריים, כאשר מדובר על הכנה מראש לפני האירוע, מה שנמצא בצהוב, אוקיי? ואז יש לכם שלושה מאמצים שקורים בו זמנית. מאמץ של השבה, חזרה למצב עבודה, קודם כל הביזנס חייב לחזור לעבוד, אבל זה משהו, קורה במקביל לעוד כמה דברים, הגנה, כי אתה לא רוצה לחזור לפעילות כאשר אתה עדיין חשוף, כי בקלות האירוע יכול לחזור על עצמו, ולכן אתה רוצה להגן על מה שאתה מעלה להעביר, וחקירה כדי לתמוך במאמץ השווה והגנה, ולהבין גם את וקטור החדירה, ולסגור את אותן פרצות שזהו, אז יש פה אלה דברים שקורים, בזמן האירוע יש לנו זיהוי, ניתוח, גם תוך כדי ניתוח, יש גם קטגוריזציה, של להבין את מהות האירועים, האם אירועים חמורים או קלים, הכלה ובלימה, כדי למנוע את ההתפשטות של האירוע מעבר לכך, ותגובה והכרעה, אני רוצה לבוא ולמנוע מהאירוע אחרי שהחלתי אותו, לנקות המערכות והכל, והתאוששות. והשלבים האלה שלבים איטרטיביים חוזרים על עצמם, ובסיום אירוע מן הסתם יש גם דוח אירוע הפקת לקחים, קצת טיפ, כל מה שקורה בהפקת לקחים הולך להתחלה להכנה, כדי לשפר וללמוד, שיפור ושימור כמו שלמדתם בצבא, ומתוך הדבר הזה, חשוב אגב, גם לעשות תיעוד, דוח האירוע חייב להיות נבנה תוך כדי האירוע, זה טיפ נורא נורא חשוב, כמות המידע בזמן האירוע היא עצומה, לכתוב את הדוח בסוף אתם מאבדים בערך 40-50% מהמידע, וזה לא יעיל. אגב, הדברים האלה, כל שלב כזה, נפתח לעוד רמה. מה הכוונה עוד רמה? יש עוד שלבים מכל אחד, יש שלבים של הערכות, יש שלבים של הפעולות בזמן האירוע, יש שלבים של הפעולות אחרי האירוע, לכל אחד מהדברים האלה יש תתים, תתים של מה לעשות, איך אני עושה את האסטרטגיה, את המסגרת שלי, את המדיניות שלי, מה אני עושה בזמן האירוע, איפה הנכסים שלי, על מה זה קיים, האם יש לי מזהים, אני יכול להגיב, האם יש לי יכולת פורנזית. אז הדברים האלה זה חלק מהשלבים שחשוב שיהיה לכם אותם, המצגת הזאת היא תשותף איתכם כמוקלט. בנוסף, אני רוצה להגיד ככה, הרבה פעמים אנחנו נשאלים האם לנהל מסע ומתן בזמן האירוע, והרבה פעמים אני שומע תגובות מעורבות, אני בא ואומר, למה לא? אמר נשיא ארצות הברית ג'ון אף קנדי, אמר, let us never negotiate out of fear, but let us never fear to negotiate. נכון מאוד. לפעמים גם אין שום כוונה לשלם. שמעתי התבטאויות של אנחנו לא משלמים, אנחנו לא עושים מסע ומתן עם טרוריסטים, הכל בסדר. גם אם אין כוונה לשלם. בואו נקנה זמן. בואו נבין
מה יש למערכת היריבה, איזה מידע היא מחזיקה. ניהול מסע ומתן יכול לספק לי תובנות, וקטור כניסה, זמן כניסה, תמונת מצב, וכמובן גם במידה והתוקף, המערכת היריבה עדיין נמצאת בתוך הארגון, לוודא שהוא לא חס וחלילה לוחץ על איזשהו כפתור אדום, שאנחנו בעצם פותחים בפניו את האופציה שהוא אכן יראה כסף, ובסוף המוטיבציה פה כפי שנראה היא כלכלית. 87% מהאירועים המוטיבציה היא כלכלית. קצת אירועים שהיו לאחרונה, כמובן אירוע שירבית, אירוע גדול תאומי בסוף 2020, אוקיי, שהיה שם דלף מידע וכופרה, תחום הביטוח, עמיטל, אוקיי, גם אירוע משמעותי, לוגיסטיקה, תוכנה, הייתה פגיעה פה עצומה בסדר גודל של מעל 40 גופים, שונים שמעורבים של תוכנה בתחום המילות שילוח, אלתא כופרה גם ביטחוני, תאגיד השידור כאן, התפרסם לאחרונה על דלף מידע של מספר חברות שקראו לפני תקופה, גולדברי, סקרה, שילב, אוניברסיטת בר אילן בחודשיים האחרונים, ווייס סנטר ממש ממש לאחרונה. אז אלה אירועים שהיו, ויש כל הזמן אירועים, זה רק שוב אירועים עיקריים, ויש עדיין אירועים שונים שחלקם מתפרסמים, חלקם לא מתפרסמים, ואנחנו רוצים לשתף כמה תובנות מתוך הדברים הללו. אז תשלומי כופר לפי רבעון. חשוב להבין, ויש פה סטטיסטיקה עולמית אגב, שכמעט 80% מהתקפות הכופר כוללים איום לדליפת נתונים של מידע רגיש. ויש פה עלייה הדרגתית לאורך השנים, ויש פה סטטיסטיקה של 4 שנים אחורה. ומה שקורה, העלייה של האירועים והתשלומי כופר עולים, אבל יש גם, יש גם דלף מידע. למה? תוקפים בדרך כלל עושים תהליך שנקרא דאבל אקסטורשן. מה זה אומר? דאבל אקסטורשן בא ואומר, חדרתי אליך, יש לי אחיזה, אני בתוך הארגון, אני מצפין לך את המידע. אני אמחק לך את הגיבויים, ואני אחייב אותך בכך לשלם לי על הכופר, אבל אני גם אשחט אותך פעם נוספת, ועם פה הדאבל אקסטורשן, על הדלף מידע. חברות הבינו את זה לאחרונה, יש עדיין חברות שחוות גם את זה, ואנחנו נזכור לא מעט כאלה, אבל מה שקורה זה שהחברות מגנות היום על הגיבויים שלהם, שאומרים גיבויים מנותקים, זה גם הנחיה שיצאה בעקבות האירועים של שירביט וחברות אחרות, והיום גם יש מערכות גיבוי ששמעות מה שנקרא immutable backup מנותק, יש את זה גם בתשתיות ענן שונות, וזו המלצה נכונה ונבונה, לסגור את הגיבויים ולשים אותם מצב במצב מנותק. אולם מה שקורה, גם אם התאוששתי מגיבוי והמידע דלף, לתוקפים עדיין יש אחיזה, יש להם leverage. ולכן, גם אם התאוששתי מגיבוי, המידע כבר ידלוף. יש פה פגיעה בתדמית, במוניטין, שמזה מאוד קשה להתאושש. ולכן, אני מנהל מסע ומתן על המחיקה של המידע, על אי הפרסום של המידע, וזו הנקודה החשובה. כמה וקטורים נפוצים? אז הוקטורים הנפוצים לאורך ה-3-4 שנים האחרונות, חשיפות של RDP. נבוא ונגיד, ביותר מאירוע אחד ראינו RDP או סיטריקס פתוח, וזה מצב לא טוב. ואגב, יש פרסום של המערך שתומך בזה, וזה סטטיסטיק גם שפורסמה על ידי CISA, הארגון האמריקאי, שמטפל באירועי סייבר חלק מהומלנד סקיוריטי, וזה וקטור עצום, בין אם זה מפובלש על ידי מערכות של ADC, כמו סיטריקס, F5, ג'וניפר, או כל מערכת אחרת, אבל אני חושף פורטים החוצה שמאפשרים תקשורת. RDP compromise יש היום עדיין שפורטים וחושפים, VNC ו-RDP החוצה לעולם, וזה לא תקין. אימייל פישינג דיוק תמיד יהיה וקטור עיקרי, והוא עצום, וגם חולשות בתוכנה, software vulnerability, יש לי אפליקציות שהן לא מעודכנות, אוקיי, אם נחזור אחורה ל-2017, האירוע התאומי של אקוויפאקס עם הפאצ'י סטראוט, רכיב לא מעודכן בשרת הפאצ'י, לגמרי. אז אם יש לי אפליקציות ואני לא שומר עליהן מעודכנות, זה חוזר באופן תדיר באירועים שראינו, כולל האירועים שהיו בכותרות לאחרונה, זה כל הזמן קורה. אז סטטיסטיקה עדכנית, כפי שאמרת לכם, מתכם יותר עדכני, יש פה עלייה קבועה של יותר מ-40% בכל שנה. וההתייחסות פה היא באמת, רואים את המגמה הולכת וגדלה, וזה, לכן אני אומר, זה כבר לא עניין של האם, זה עניין של זמן, ולכן אתם צריכים לבוא ולהתעורר, ולבוא ולדפוק על השולחן ולהגיד את דעתכם המקצועית, ו
חברים, אנחנו בעידן טוב, ואנחנו גם למדים את זה פה בטכניון, ומשקיעים בתלמידים, חשוב לעורר את זה, חשוב לתת את המידע הזה למקבלי ההחלטות למעלה, למנכ״ל, לחברי הנהלה, לדירקטוריון שידעו ויבינו, והיום יש יותר לנו, ואנחנו קבלים יותר פניות, ואנחנו רואים את זה קורה וזה חשוב. מעבר לזה, 80% מהאירועים הם ממניעים כספיים, זאת מוטיבציה תוקעת, סייבר קריים, וניתן לראות את זה בצורה ברורה, אוקיי? בסטטיסטיקה התקנית לסוף רבעון 2021 כמו קודם, ולכן כל הנושא של בני דודינו שעושים אירוע, הוא נכון, הוא קיים, ובין אם אותם גורמי תקיפה תקפו את שירבי, תקפו גם בבר אילן וגופים אחרים, כמו שמתפרסם ככל הנראה נכון, עדיין האטריביושן לא מעניין, הוא מעניין, אבל הוא לא עוזר לי יותר מדי, אני לא יכול לנסוע לאיראן ולתפוס אותו, גורם איראני כזה או אחר. מה שחשוב להבין, הוא לעזור לארגון שלי, לארגון שעליו אתם אמונים, לשמור עליו, לסגור את הפרצות, זה האחריות שלכם, בין אם אתם בצוות הבטחת מידע, מנהלים, מנכלים, או מנהלי הבטחת המידע. והמניע הוא מעל 87% הוא כלכלי, ולכן כדאי ואפשר לנהל מסע ומתן הזה. בנוסף, הטכניקות התקפה שבשימוש תוקפים, הן מגוונות, אולם בעיקרם, הן ניהול החולשות והמשתמשים וההרשאות. מה זה אומר? סיסמאות. הרשאות קלות, מדיניות סיסמה ויד ניהול הרשאות קל מדי, יד קלה מדי על ההרשאות, אוקיי? ולכן שיפור מודעות, מימוש הזדהות חזקה, מולטי פקטור, UFA, יעזור משמעותית בכל הדברים האלה, ואיפה שמתמיעים מולטי פקטור, ואני אומר לכם, אפשר בקלות ושווה לכל אחד להשקיע בזה, ולא סתם חוק הגנת הפרטיות מחייב מולטי פקטור בהתחברות מרחוק על כל החשבון, זה צריך להיות גם למשתמשים אדמיניסטרטיביים מבנים ארגוניים, בגישה למערכות רגישות, לייצר ג'אמפ סרברים. לא יכול להיות אגב, שאני אחשוף אינטרפייסים חיצוניים, כמו לדוגמה מערכות ניטור חיצוניות, ואני לא יגן עליהם בהזדהות חזקה. מעבר לזה, אם יש לי דברים שאני חושף לעולם, חייב להיות עדכני, חייב להיות מנותר, חייב להיות סגור בתקשורת ב-VPN, וגם מולטי פקטור, או סרטיפיקט או כל דבר אחר כדי למנוע את החשיפה שלו. אירוע שירביט זה כבר היסטוריה, אפשר להבין מה קורה, חברת שירביט היום כבר נמכרה ל-RL, והיו שינויים גדולים, אבל הכל התחיל מתוך הדבר הזה. נכון, דובר על המחירה הרבה לפני האירוע, אבל אני יכול לבוא ולהגיד שהתמחור שלהם הוא כבר לא אותו דבר. בנוסף, אירוע המיטל, גם כן, אותו אירוע המיטל חדרו ל-40 ארגונים, גם כן, יש פה שרשרת הספקה. צריך לבוא ולהבין, ויש פה קריאת התעוררות לכולנו. למי אני מחובר? מי מתחבר אליי? איזה ממשקים יש לי? בין אם זה חברה שנותנת לי שירותים של אפליקציה, גישה מרחוק, או כל דבר אחר, אפילו טלפוניה, אני חייב לבוא ולבדוק כל ספק שלי. אם אני עכשיו נמצא בחברה, אני מצפה מכל אחד פה, לבוא ולבדוק מי היום אני מחובר אליו, ולמפות אותם, ולבדוק איזה גישה, אני לא רוצה any to any, אני רוצה את זה סגור, אני רוצה את זה מדוד, אני רוצה את זה רק בפורטים הרלוונטיים, אני רוצה את זה ליוזרים הספציפיים, ואני רוצה את זה בכיוון הנכון של התקשורת, ואם אפשר, להגביל את זה למינימום האפשרי. יש פה סרטוט לדוגמה מאירוע שחקרנו, והרפרנס וקטור פה, אפשר לראות אותו, יש פה גורם תקיפה threat actor, ששלח מייל פישינג, אותו מייל פישינג הכיל קוד עוין עם טכניקות שונות שמנצלות, בין אם זה חולשות ברמת דפדפן שפותח פרסר או אלי או כל דבר אחר, אבל בסופו של דבר גרמתי למישהו בצד השני לאחר דיוג לפתוח את ההודעה, ומפה מתחיל תהליך שאני מקבל אחיזה על אותו יוזר, ואותו יוזר כבר יש לי כבר אינמורציה אליו, והסקתי הרשאות אליו. אוקיי? ומפה כבר יש לי חיבור מרחוק שהוא נותן לו גישה. ולאחר הלינק ולאחר הגישה אני כבר יכול להתחבר אליו, ואני כבר מוריד כלים נוספים, ואני מתקשר החוצה להקשרת השליטה בקרה, ואני מתרחב ברשת, ואז אני מגיע לאקטיב דירקטורי, ואני משיג הרשאות נוספות, ואני עושה דאמפ לקרידנשיאלס. אוקיי? כל הפעולות הללו, לרוב משתמשות אגב, בכלים סטנדרטיים. מימיקאץ, שהוא מוכר וידוע, PSExec, WMI להתפשטות, והדברים האלה ב-95% לא מנותרים בארגונים. ואם אני עושה דאמפ לקרידנשיאלס, אז זה דגל אדום.
אם עכשיו יש לי יכולת כזאת, צריך להדליק בפני נורה, או ניטור, חבר'ה, לוגים לפיירול. אם יש לי עלייה בטראפיק, או עלייה בלוגים, או קונקשן לכתובות חדשות, או יצירה של אדמין חדש, זה צריך להדליק אצלי דגל. ואם זה לא מדליק אצלי דגל, משהו פה קלוקל. ולכן אתם צריכים להיות ערים לדברים האלה, כל יצירה של אדמין חדש, או מחיקה לאחר, או יציאת מידע בכמות גדולה החוצה. גם תקשורת לכתובות לגיטימיות, קרי, GCP, Azure, AWS, אם התעבורה היא גדולה או בשעות חריגות, ששונה מהדפוס מודוס אופרנדי הקודם, דגל. ולכן צריך מערכות ניטור שמסתכלות סטטיסטיקה על מה שקורה, ומקפיצות התראות, וצוות שיסתכל על זה. ולכן זה אקוטי, ביחד עם ה-MFA. ויש כלים היום טובים, ואני לא הולך למכור אף יצרן כזה או אחר פה, המטרה שלי לבוא ולעורר מודעות, ולבוא ולרתום אתכם, לבוא וללמוד את מה שאני נותן פה כלים אצלנו בטכניון, אלא שתבינו כמה החשיבות וגם תדעו לקדם את זה הלאה. להלן דוגמה לקבוצת סודוניקיבי, אחת הקבוצות הגדולות בעולם. אוקיי, הקבוצה הזאת זה קבוצה עצומה, אחרית ל-15% מהאירועים, וזו דוגמה למסע ומתן שניהלנו מולה. ותראו את הרמה הגבוהה של האתר ובדארקנט, נותנים לך אפשרות למחיר מסוים, ואם לא תשלם אחר כך המחיר קופץ, ואם אני אשלם במונרו ולא בביטקוין, אני אקבל הנחה, ויש לי צ'אט ספורט, ואני בצ'אט ספורט יכול להתכתב איתם בהוראות, ואם אני רוצה לשלם בעברה בנקאית, וחבר'ה, אם הייתי גולה למטה והייתי משתף, יש אפילו מישהו אנושי, אוקיי? מיול, שיבוא ויקח מניסק של כסף, ואחרי שלושה ימים יבדה את זה. וכל הדברים האלה הם חלק מתהליך אמיתי שקורה, וזה רמת אתר גבוהה, אגב, התלוצצנו אצלנו בחברה, בואו אני אקח אותם בתור פתחי אתרים, אנחנו את האתר שלנו קודם כזה טוב. וזה דוגמה שזה ממש מניע כלכלי, וזה רק מחזק את מה שאמרת. אז כמה תובנות מעניינות. האטאק וקטור זה העיקרים שאנחנו רואים, הוא קודם כל פישי, אוקיי? זה אחד. שתיים, וובים, אקספוז אינטרפייס, אנחנו חושפים הרבה מאוד החוצה, אנחנו חושפים אינטרפייסים של מערכות ניטור, של אפליקציות, של מערכות ERP, של וויב אקסס, של אורה, היו פרסומים לא קלים על חולשה, 057-055 של מייקרוסופט אקשיינג' לפני חצי שנה, אוקיי? תחשבו על זה. וזה חלק מהבעייתיות שיש, וזה, הדברים האלה, אנחנו רואים את זה קורה. אנשים חושפים מערכות ניטור של שליטה, בקרה, או כל מערכת אחרת של ERP, או ממשקים אחרים, וחושבים שזה לא חשוף, חושפים אפאצ'י כזה, או IIS, או NGX, או LIT, אז לגמרי חלק מזה. בנוסף, הרצה של קבצים, יכולת הרצה של סקריפטים, בינארים, ג'אבה סקריפטים, לוקלית, או כל קובץ אחר. דאמפים של קרידנצ'לס, אנחנו רואים הרבה מאוד הרצות עם שימוש בדאמפים של אלסס, אפילו חבר'ה, פרוקדאם. אפליקציה סטנדרטית, לא מימיקאס, אוקיי? לא פאור אמפייר, לא פאור ספוליט. אז כל הדברים האלה זה חלק מזה, או גניבה של קרידנצ'לס בדפדפנים, וזה נותן להם אחיזה. אתם צריכים להיות ערים לדברים האלה, יצירה של חשבונות חדשים, ניסיון התחברויות לווב-מייל או ל-VPN. אגב, שדיברתי על הווב אינטרפייס, אנחנו לרוב רואים שאנחנו מסתכלים על לוגים, שוב, תגדירו לוגים, אנחנו רואים ניסיונות של ברוט פורס ממושכים, לא דקות, לא שעות, ימים ושבועות, ואף אחד לא מסתכל על הלוגים האלה, ולא מקפיץ התראה, וזה חלק עצוב, או לפעמים אנחנו רואים קרידנצ'לס שדלפו, אז גם להיות ערים לדברים האלה ולבדוק מה דלף, אפשר להיכנס ל-Vibing Pond, לשים את הארגון שלכם, לעשות תשאול על הדומייל, לראות מה נחשף, לבוא ולעשות תשאול לחשבון מול אתרים שמספקים Threat Intelligence, ולקבל מהם מידע, אפילו לעשות פיילוט איתם, אוקיי? כחלק מהדברים האלה. אנחנו רוצים להסתכל על תעבורת רשת חריגה, upload ו-download, תנועת רשת, לרוב אין הגבלה או ניטור על מה עובר בתוך הארגון. אם זה פנימי, לא מעניין אף אחד, חברים, מאוד מעניין. באירועים שחקרנו לאחרונה, אנחנו עדיין רואים שתפיסת האקשל נשמרת. מה זה אומר תפיסת האקשל? פרימיטר. קרי, מבחוץ סגור, פנימה הכל פתוח. זה לא תקין. מבפנים החוצה חייב להיות סגור. אני מאפשר תעבורה מדודה רק למי שצריך לקבל הרשאה. זה אומר אני יוצא החוצה 4-4-3-80 בלבד. אם מישהו צריך משהו אחר,
צריך הרשאה פרטנית למחשב, עדיף שהפיירול יהיה לפי דירקטורי אווירנס, אגב, חובה טרמינציה ברמת הפיירול, זה אומר שלא יכולה להתבצע ראוטינג מאחורי הפיירול, הכל חייב להיגמר בפיירול, כדי שיהיה לי ויזביליות ויהיה אפשרות לחוקי חסימה, ולהבין מה קורה ולשלוח את זה אחר כך לניתוק, ולכן אני חייב ויזביליות, ואז אני יכול למנוע יציאה החוצה, ולכן אני נותן הרשאה רק למחשב, יוזר, פורט ספציפי, אפליקציה ספציפית, תעבורה ספציפית, ובזמנים ספציפיים. וזה מה שצריך להיות. ועל זה אני מפעיל את הבקרה שלי. ולא הכל פתוח, איזה פורט, מה שאתם רוצים, תצאו החוצה, כי לא יכול להיות שמישהו יגדיר לעצמו החוצה, SMTP, או לא יכול להיות שמישהו יצא החוצה ב-SSH בלי בקרה, או יגדיר 53 DNS החוצה. ה-DNS חייב להיות פנימי, וחייב לתשאל כל בקשה. וזה בעיות שאנחנו רואים מאפשרים אחר כך באירועים, וככה באמת סוגרים אירועים. ברוב האירועים סגירה ומניעה של האינטרנט, או הגבלה שלו ל-443 ולהסתכל מה קורה, עוזר לנו להבין מאוד מאוד לאיפה הולכים הדברים. וכל תשאול החוצה, כי אין בעיה לעשות DNS טאנלינג החוצה. וזה חלק מהותי מתוך הנקודות האלה. ולכן החולשה של ניצול היוזר היא מאוד מאוד משמעותית וקורית לא מעט. וחולשות במערכות הפעלה, עדכונים חלק מהותי, אפליקציות, סרוויסים, הם מנצלים יכולת של מיסקונפיגורציה, איך חשפתי את הפורטים ומה נתתי. אז לכן אני חייב יכולת. אחד הדברים שמאוד מנצלים, אוקיי, זה פיילס, אקשקיושן, פאוורשל, ג'אבאסקריפט. ולא רק קבצי בינארי, אלא אנחנו מסתכלים בארגונים ואחרים שחוץ מעדכונים, לדוגמה לא מעדכנים פאוורשל, לא מפעילים יכולת לראות את הפקודות שפאוורשל מפעיל. ואם אני לא מגדיר את זה, אני לא יכול לראות, אם אני לא אשדרג את הפאוור שלי גרסה 5 או 6, ואני אפעיל יכולת לראות את הפקודות שהוא מריץ, אני לא אקבל את הלוג הזה. ולכן זה חלק חשוב מאוד שצריך להיות. מניתי פה את 5 הפורטים העיקריים שאנחנו רואים שמנוצלים, SSH, 443, 80, RDP, MySQL ויש עוד, אבל אלה לגמרי הפורטים העיקריים שאנחנו רואים שמנוצלים בהתקפות. חבר'ה, כל הפורטים האלה מוכרים. הם רשומים, אבל צריך להתעורר ולהבין שזה קיים. כלים שהתוקפים משתמשים בהם בתורה נפוצה, סיס אינטרנל, פאו של אמפייר, פאו ספלויט, מימיקאץ, אוקיי? SQL מאפ, מטרפטר, זה חלקים עיקריים, פרוקדאם, נטקאט, אנמאפ, אנחנו רואים את הכלים האלה PS Exit, אלה כלים סטנדרטיים, ואם אני יכול להחתים אותם, ולדעת אותם, אפילו ברמה שאת אומר לי הש, או השם של הקובץ, אבל הש עדיף, או רן הש שלו, אוקיי? EMP הש שלו, ואז גם אם הוא רץ ואם שינו לו את הש ועשו לו פורק, אני יודע לזהות אותו, אז אלה הדברים שצריך לבוא ולמנוע, ואם אני צריך להריץ פאוורשל, נכון, אבל אני יכול להגביל את הפאוורשל ליוזר, מתחנה, סרוויס מסוים, הרשאה אלבציה מסוימת, זה חלקים שאני יכול לבצע אותם. כמה vulnerabilities, אגב, כמעט 90% מהvulnerabilities שמנוצלים, מנוצלות, סליחה, אפשר למנוע אותם עם 10 של הרשאות גבוהות. ואנחנו רואים חולשות, לדוגמה, מערכות של Windows. אני נותן רמות, יכולת RCE, אלבציה של הרשאות, אוקיי? ושיבושים שאנחנו עושים, וזה חלקים עיקריים. אני רוצה כן לבוא ולתת עוד כמה נקודות קטנות. דקה. אני רוצה לשתף פה ב-1, רגע, שנייה אחת, משהו שרציתי לשתף ומשום מה אני לא רואה אותו, והוא חבוי, רגע, כן, שנייה אחת, אז זה המאמר אגב של מערך הסייבר הלאומי, שווה לבוא ולקרוא אותו, מאוד מאוד קצר וארוך, כמה דקות של קריאה ואתם מאחורה, אבל מה שרציתי לשתף זה זה. אחד, לעלם גיטאב, ransomware reports, זה מתעדכן כל הזמן, ויש פה סטטיסטיקה, בסדר? Active ransomware strains, ויש פה סטטיסטיקה שמתפרסמת, מה קורה, איזה וריאנטים עדכניים, מה קורה איתם, וזה מידע. לעלם הסטטיסטיקה ששיתפתי, בסדר? 18 average downtime, יש affiliates כל הזמן, איך הדברים הם מתקדמים, איזה כופרות הן עיקריות, אוקיי? ומפה הסטטיסטיקה ששיתפתי. אבל הדברים האלה קיימים, וזה חלק ממה שחשוב שתכירו ותדעו. בנוסף,
סיסה, ארגון המקבילה של מערך הסייבר הלאומי בארצות הברית, שאחראי להתמודד עם אירועי סייבר, אוקיי? Critical Infrastructure, Security Agency, פרסם מסמך מצוין בספטמבר 20, אגב, הוא מפרסם כל הזמן, אגב, לגוף התקיפה האחרון הגדול, קונטי, הוא פרסם ממש לפני כמה ימים גם מאמר מצוין, יש אותו עם סיווג ובלי סיווג, אבל מאוד שווה, אבל זה מאמר מצוין שפורסם, ששווה לכם להכיר אותו, רגע, הנה, וזה מאמר שפורסם שנה שעברה. המאמר היפה הזה, אוקיי? MSI זה Multi-State Information Sharing, זה מסמך של 20, יש כמעט 20 דף, שאומר לכם מה להכין, איך להכין, שלבים בהכנה, הפניה לכישורים, מה לבדוק, איך למנוע, ממש עקב בצד אגודה להנחיות פרטניות, איך ללכת ומה לעשות, איך ארכיטקטורה, איך לחלק את הרשת, מה לבחון וחלק יפה ששווה שתכירו. בנוסף, יש להם את האתר שלהם שמספק מידע, כולל צ'קליסט מסודר, אוקיי? בכל הדברים האלה. אז יש פה ממש צ'קליסט מסודר, הנה הצ'קליסט, איזה מערכות הושפעו, אותם 12 צעדים שבזמן אירוע מה לעשות, אז יש פה את כל הצעדים העיקריים שצריך לבוא ולעשות בזמן אירוע, מסודר. הנה הצ'קליסט גם כן, לעבור ולבדוק כל דבר, כל פיזור, ממש לעבור אחד-אחד לכל אחד מהשלבים לפי ניסט, ומה אני רוצה לבצע בכל אחד מהשלבים הללו. בסדר? אז ממש שווה שתכירו את הצ'קליסט הזה, זה צ'קליסט מעולה, והצ'קליסט הזה, קחו אותו, הקישור לפניכם, אוקיי? אני גם אשתף אותו בצ'אט שיהיה אותו לכולם. רגע, בואו נעשה עם אבריוואן, שיהיה אותו לכולם. זה קישור מעולה ששווה שתכירו אותו. ולגמרי חשוב, זה בזמן אירוע שווה לעשות ולהכיר, באמת זה אירועים לכל אחד מהשלבים בצורה מסודרת. בנוסף, זה הגייד שפורסם, יש להם עוד מסמך מעולה, רגע, איפה המסמך הנוסף? רגע, הנה, יש עוד מסמך מעולה, של סאנס, המסמך הזה הוא טיוטה, בסדר? הוא די חדש, הוא מלפני מספר, כאילו ספטמבר 21, הוא ממש ממש חדש, המסמך הזה, אני גם אותו אשתף איתכם. עדכון של ליס להתמדות עם ransomware, מסמך הרבה יותר ארוך, 26 דפים, לעומת 16, 10 דפים יותר, אבל אני פתח, יש פה 10 דפים שאתה דלג, זה אותו דבר, והמסמך הזה הוא מאוד מאוד טכני, אוקיי? המסמך הזה בא ומגדיר, את ההגבלות שצריך לעשות, מה צריך לעשות, איך חלוקה והפניה למאמרים אחרים, אבל איך אני מייצר את הפרופיל של איומי ייחוס של מי, מול מי אני עובד. והוא בא ומגדיר לכם בהתאם לניסט, שאגב, מי שלא יודע, ניסט, CSF, Cyber Security Framework, מיושר לפי תורת ההגנה, בוודאי ב-2, והוא מגדיר כל אחד מהשלבים, כולל ההגבלה על האיזוים השונים, לרשויות פדרליות אמריקאיות, לאיזו, בסדר, אומר כל שלב מה לעשות, כדי, מתוך אם אתם מיישמים תורת ההגנה, או מיישמים ניסט, או מיישמים איזו, על מה אתם צריכים לתת את הדגש, כדי לשפר את היכולת תגובה שלכם, לאירועי כופרה. מסמך שמפנה אתכם פרטני, מה לעשות, איך לעשות, בצורה יפה, בהתאם לשלבים של הניסט, אוקיי? ממש בצורה מסודרת, לכל אחד מהשלבים האלה, בהתאם לחמשת השלבים של Identify, Protect, Detect, Response ו-Recover, ממש ברמות האלה. עכשיו, בנוסף, אני רוצה לסכם בעוד נקודה אחת בקצת תובנות שלנו. אז מבחינת ארגון, כל ארגון צריך לבצע פעילויות כדי להגן לנכסים שלו. הרבה פעמים אנחנו רואים שאין מיפוי ארגון נכון. מפה מ-2007-2017, זה לא משנה, יש לי כרגע אירוע, לא מבינים איזה חומרה, איזה תוכנה, איך הרי שבנויה מה קורה. ולכן חשוב שיהיה מיפוי מסודר. ולכן יש הרבה מאוד צעדים אסטרטגיים ששווה לעשות לפני האירוע, כמו שאמרנו בהתחלת המצגת בסרטוט. יש הרבה הכנה. ולכן צריך שצוות ה-IT יכיר את התשתיות מחשוב, יכיר את מערכות ההגנה. נושא המודעות, אני לא אתייחס אליו, זה בפעילות אחרת, אבל שוב צריך כן שיהיה גם עדכונים. ואחד הדברים החשובים ביותר שאני תמיד אומר שחוזר וקורה, תוקפים יחפשו את הדרך את החוליה החלשה ביותר, בין אם זה הגורם האנושי או את הארגון שלכם.
אם עכשיו, וזה אגב משהו שטר בתוקפים מלמעט, שעושים את החוליה החלשה ביותר, הם יכולו להם מקום הכי קל, ואם עכשיו הם סורקים טווח כתובות ומצאו חור ב5-6 ארגונים, את אותו חור, פה הם צריכים להשקיע שעה, פה שעתיים, פה חמש, הם יוכלו לשעה, אחר כך לשעתיים, אחר כך לחמש, הם ישתלו, יקבלו אחיזה והמשיכו הלאה ויחזרו את זה גם לפעמים אחרי יום, שבוע או חודש או חצי שנה. אוקיי? זה ממש ככה. ולכן צריך להיות ערים לדברים האלה ולשים לב לכל דבר קטן. ומבחינת הדברים, אז לגבי הרשאות וסיסמאות, חשוב שיהיה יכולת להחליף את הסיסמאות שבארגון. וכל חשבון חזק, וזה מדבר אדמיניסטרטיבי, צריך להחליף לו את הסיסמאות. ואני מדבר על חשבונות אפליקטיביים, אסור של חשבונות אפליקטיביים מבוססים על חשבונות של אדמינים. לכל אפליקציה אני יוצר חשבון יהודי, ואני חייב יכולת להחליף את הסיסמאות האלה אחת לתקופה. חשבון שהוא סרוויס אקאונט, גם פעם בשנה או פעם בשנתיים אני מחליף אותו. וחייב שיהיה כל מי שמתחבר מרחוק, משתמשים חזקים של המולטי פקטור. צריך לבוא שאני מוודא שכל המשתמשים החזקים שלי, אני מכיר אותם, יודע את כל האדמינים, ואם יצאו לי אדמין חדש, אני מודע לזה, מיידית. כי תוקף ייצר לעצמו אדמין, יעשה פעולה ויסחיר את האדמין, יעשה כבר בקדור, או ייצר לעצמו יוזר אחר חבוי, בתת קבוצה, יהיה לי שדו אדמין, סרוויס אקאונטס, אוקיי? וזה חלק בעייתי. אני חייב אפשרות לקשר בין יוזר לחשבון האמיתי שלו, כלומר, כוח אדם. לבוא ולהסתכל מהחשבון הגנרי, הרבה מי שימוש באיזשהו חשבון גנרי, בין אם זה סרוויס אקאונט או בין אם זה יוזר במוקד שמתחלף. ולכן אני חייב לעבור ולעבוד עם כוח אדם ולכל אחד יש תהליך סדור. בחינת שרתים, סגמנטציה זה נושא חשוב ותהומי, וחייבים להיות ערים לנושאים האלה, אבל מעבר לכך, אני חייב יכולת להגביל גישה בין שרתים, לא יכולת שלי תנועה ליטרלית חופשית, ללא הגבלה. ואני חייב שיהיה לי הגבלה של הגישה בין השרתים. שרת לא יכול לפנות לשרת אחר בכל הפורטים, בכל הכתובות, הגישה צריכה להיות מוגבלת, בוודאי לא ב-NetBIOS, SMB או כל דבר אחר. WMI אמור לעבוד, אבל רק מכיוון הדיסי, מכיוון מערכות מאושרות, לא מכל מקום לכל מקום. כל עמדה, שרת, endpoint, תחנת עבודה, Mac, Windows, Linux, חייב שיהיה לו EDR. גם אם אני דואג לגבי שרתים, אני יכול לשים את ה-EDR במצב של detection, לא חייב prevention, אבל יהיה לי visibility, למה קורה. אני חייב להביא לוגים מהתחנות ומהשרתים. אפשר לעשות את זה עם EDR, אפשר לעשות את זה עם WEF, או אפשר לעשות את זה עם כל, עם snare או NX-Log או כל דבר אחר. ואני חייב שיהיה לי יכולת גם כן להפריד בשרתים עצמם. לא יכול להיות שיהיה לי DMZ אחד רחבי. יהיה לי DMZ וה-DMZ יקלול לי את האקטיב דירקטורי של ה-DMZ, יהיה לי את הדאטאבייסים, יהיה לי את הפרונט-אנד, ממש הפרדה. וגם בבק-אנד יהיה לי הפרדה. אין דבר כזה. אני אפריד בין אקטיב דירקטורי לאורקל, ל-MySQL, ל-MSSQL. והמיקרו-סגמנטציה זאת חשובה, ואפשר לעשות אותה בין אם זה באמצעות ה-firewall, או בין אם זה באמצעות personal firewall, או בין אם זה כל כלי אחר שאתם רוצים, העיקר שזה יעבוד. אחת התקופה צריך לעבור על חוקי ה-firewall, לבוא ולדעת כל חוק למי הוא שייך, לייצר חוקים רוחביים, ויצרנו לראות חוקים שכוללים 20 תתי פרוטוקול. לא מתאים, צריך שיהיה חוק צר, דק, מתועד, למי הוא שייך, עם directory awareness, ליוזרים, יהיה לי לוג, אני מבין, מסתכל על חוקים שאין להם תעבורה, לבטל אותם, ואז עם חוקים שיש להם תעבורה גבוהה, לבוא ולעשות עליהם התראה. אם נוצר לי חוק חדש, להרים דגל. אגב, יצירה כמו שתירה של אדמין, יצירה של מכונות על VMware, או יצירה של מכונות בענן, באז'ור, AWS, GCP, אני צריך להקפיץ לזה התראה. יצירה של יוזר, יצירה פתיחה של פור, צריך להקפיץ לי התראה. כן? ברמות האלה. כל תעבורה יוצאת. גם כן, צריכה להיות מבוקרת. בעת גישה מרחוק, שזה פער עצום שאנחנו רואים שחוזר על עצמו, צריך לוודא שיש לי split tunnel, שאתה בוא לא תעבור דרך הארגון, שאני גולש. אגב, לפני התחברות לארגון, בסדר? אני רוצה לבוא ולבדוק שזאת תחנה שאני סומך עליה. תחנה שעברה עדכונים, תחנה שהמשתמשים בה עם סרטיפיקט, ואז אני חושף פורט, אבל אי אפשר להתחבר לפורט הזה בלי הזדהות עם סרטיפיקט פרטי, ואז יש לי גם טו פקטור, ואז אני גם עושה הוסט צ'קר שבודק לי, שהמערכת הפעלה מותקנת, שבוצעו סריקות לאחרונה של הבטחת מידע, וזה עוזר לי המון בדברים האלה, ואני יכול גם לבדוק את הפעילויות שהמשתמש ביצע, לראות אצלו, באיבנט לוגים, לא קפצו אצלו התראות, ולמנוע קופי פייסט או יציאת מידע, חיבור מרחוק שהוא מתמשך לאורך הרבה זמן,
חשוב גם מאוד לבוא ולאסוף את כל הלוגים למקום מרכזי וגם לעבור עליהם. וזה חלק תהומי. בנוסף, קחו את הארגון שלכם ותסרקו אותו מבחוץ. הרבה פעמים בזמן אירועי הבטחת מידע אנחנו סורקים את הארגון מבחוץ, ויצא לי כבר להיות באירוע הבטחת מידע, יותר מפעם אחת שסקרתי את הארגון מבחוץ ויתעתי סריקה, ואני מזהה מערכת שמאפשרת לי גישה מרחוק. אפשר לעבוד עם שודן, סנסיס, או כל דבר אחר שיעשה לי איסוף של המידע הזה. ויש מלא מלא כלים, אפשר אפשר להרים אין מק ולסרוק מבחוץ. אבל אתם תתפלו מה אתם תראו. וחשוב לראות שבאמת אתם מודעים לכל מה שפתחתם לעולם. זה יעזור לכם למצוא אקספוז'ר, פורטים חשופים, שירותים חשופים שלא ידעתם עליהם. וכפי שאמרנו, בזמן אירוע לפעמים, באינו יותר מאור אחד ובדקנו את הארגון מבחוץ, וגילינו פורטים ושירותים חשופים. באחד האירועים מצאנו שהחברה אומרת שהיא עובדת בגישה מרחוק עבור ספקים בדרך מסוימת, ובסריקה שלנו מצאנו, חוץ ממה שהם אמרו, מוצר אחר, שלא מעודכן 3 שנים. אגב, המוצר פעיל, והסיבה היא שלא הורידו אותו והוא נשכח עם תחלופה של אנשים במחלקת IT, וזה חלק מהבעייתיות שיש. ולכן חשוב שתעשו סריקה של המשטח חיצוני שחשוף לעולם. בנוסף, אין תחליף למבדק חדירה. אבל אם תקיימו את השגרה ותבדקו את הדברים, ותראו שהדברים שהצענו פה, והממשקים שהצענו פה, והבדיקות, תבצעו אותם, תצליחו להקטין הרבה מאוד מהחשיפות שיש לכם. אני גם ממליץ מאוד מאוד לבדוק את הגיבויים, לבצע תרגילי שרזור מגיבויים, לבחון אותם, לראות שהם באמת עומדים במבחן המציאות, לא פעם ולא פעמיים, שחזרנו מידע וגילינו, מדבר תוך כדי אירוע שעושים שחזור, אמרו לי שיש את כל הגיבויים, אבל בפועל שרת התחלף, שינו לו ארכיטקטורה, התקנו למערכת הפעלה, משהו נדפק באג'נט והוא לא גובה. אז צריך לוודא את זה, אחת לתקופה, לא אחת לשנה, אחת לחודש, אחת לחודשיים, אחת לרבעון, תעשו איזושהי שגרה איטרטיבית שחוזרת על עצמה באופן איטי מחזורי, אבל שיהיה לזה משהו קונסיסטנטי שבוחן אותו. ובודק אותו. בנוסף, אני מאוד מאוד ממליץ לבוא ולהתכונן ולסמלץ אירוע סייבר, לעשות תרגול סייבר, תרגול להנהלה, כדי שתקבלו גב. האמינו לי, ההנהלה רוצה שיתרגלו אותה, תבחנו אותה. תסמלצו את זה קודם כל ברמת תרגיל שולחני, טייבלטופ אקסרסייז, מה שנקרא משחק מלחמה, אני עושה סימולציה. לא רק צ'קליסט, צ'קליסט עושים בצד, אבל אלא ממש לשחק משחק תפקידים. זה ייתן לכם גב, זה ייתן לכם יכולת לבוא ולהעריך. אחד הפערים שאנחנו רואים בדברים האלה, שערכת הזמן היא לא נכונה. מה זה אומר? ביצעתי שחזור, 5 דקות. חבר'ה, זה לוקח יום, יומיים, שבוע. ביצעתי אימג', ביצעתי סריקה לארגון. האם בכלל יש לך יכולת לסרוק את הארגון? איזה כלים יש לך? האם אתה יודע לבדוק עם האשים? האם אתה יודע לבדוק עם יארה רוס? איך אני מיישם אותם? כמה זמן לקח לי לקחת דגימה פורנזית? אין הבנה, למי אני מתקשר, למי אני מדווח, מה אני עושה. לכן לתרגילים האלה יש חשיבות. ואני אומר, גם אחרי שעשיתם תרגיל שולחני, טייבלטופ, TTX, תעשו תרגיל טכנולוגי. הפערים הם עצומים, וזה חלק חשוב מזה. בנוסף, אני מאוד ממליץ להיות מעודכנים על האתרים של המערך, יש שם מידע מצוין, ושוב, אני מברך אותם. אלה שני הקישורים למאמרים שהצגתי, אוקיי, שחשפתי, ולסיכום אני רוצה באמת במילים האחרונות שלי. כאשר אתם מגיעים לאירוע, תנסו לזהות איזה סוג אירוע. תנסו לזהות איזה וריאנט תקף אתכם. יכול להיות שיש מפתח, 98% מהמקרים לא רואים שיש מפתח. צריך לעשות החלה בלימה. בסדר, קודם כל לצמצם, לא לנסות לחקור מי תקף, זה לא מעניין. קודם כל לעזור לארגון להתאושש. ולכן יש לי קודם כל מאמץ השווה, דבר ראשון והגנה. במקביל אני עושה את החקירה, כי אני רוצה לעשות את הארגון. שווה לבוא ולבדוק את הסרפס הפרימיטר החיצוני, מה אני חושף, לבוא ולקבל מודיעין, אחרי שעוברים אנלוגים, מה נחשף, איזה מידע, בדארקנט שווה לייצר קשר מול חברת היער מקצועית שתלווה אתכם, לעשות מסע ומתן על המערכת היריבה, לראות אם מוכנים ב-87% כן, לקנות זמן לארגון, אוקיי? וגם כן, אחרי שהאירוע מסתיים, ליישם את הלקחים שלו. מבחינת מה שאתם הולכים מחר לעשות, קודם כל תשקיעו בהמשכיות העסקית שלכם.
תבחנו את הכלי בקרה שלכם, EDR, SIEM, SOC, דלף מידע, ניטור, מערכות VA, תשקיעו בדברים האלה, שיהיה לכם ניטור של כל הדברים. כל גישה מרחוק, מרחוק שאתם נותנים בגישה לעובדים, ספקים, או כל גישה החוצה, תבחנו אותה. היום תוקפים שמים ווב שלי, ושמים את זה על הווב אקסס, על ה-IS, על הפאצ'י, וזה נותן להם דלת על הארגון, ומפה לצאת דברים החוצה. וכל קובץ ששמים לי על שרת, אני צריך לדעת ששמו לי קובץ. צריך שיהיה לי תמונה לכל שרת ווב שחשוף החוצה, אני יש לי הבנה מה השתנה בו. מיידית, שמו קובץ, אני יודע. אגב, לא תמיד EDR יראה את זה, כי אם הווב שלו פעיל, הוא לא יעשה התראה. לבחון את הספקים שלכם, את כולם, ולדרג אותם מהקריטי לפחות קריטי, ולבחון אותם, וגם כן שווה לבחון ביטוח סייבר. כי אפשר שגם צוות ההתערבות שלכם יהיה חלק מהביטוח סייבר, ובסופו של דבר, הביטוח סייבר יעזור לכם להתמודד עם הנזק, עם האימפקט. אבל לא עם ההסתברות שיקרה משהו, ולכן אתם עדיין צריכים לעשות פעולות הגנה. עכשיו המקום שאני אפתח, ויש לכם זמן לשאלות, אני רואה שחלקם הרמתם את היד, שיתפתי את כל הלינקים, המסמך שלי, אני רואה שיש שאלות, אני אוכל לשתף אותו יותר מאוחר, המייל שלי מוצג בסוף, כל מי שישלח לי מייל אליי, אנחנו נשתף אותו בשמחה, נשמח לשתף אותו עם כולכם, וזהו, אני מודה לכם על הקשבה, מודה לכם על הזמן, הייתם פה לא מעט, וזה יפה, ומי שרוצה לבוא לשאול שאלה, יותר מבשמחה, בואו נאפשר לתת לכם לפתוח, אז פתוח לכם מי שרוצה לשחרר את עצמו יכול, ואני אשמח לענות לכם בדקות שנותרו לנו לשאלות. אז פתחתי לכולכם, אתם יכולים לשחרר לכם את המיקרופון ולדבר, אני מאזין לכם, ותודה רבה לכם. ואתם מוזמנים כמובן לבוא אלינו לטכניון ללמוד, אני יותר מאשמח לשפר לכם את הידע, ללמד אתכם ולהקנות לכם כמה כלים טובים שאיתם תתקדמו הלאה. אני יכול להגיד לכם שזה המקצוע הכי מרתק שיש, כי כל יום יש משהו חדש ומעניין, והתחום הזה רק הולך ומתעצם. תודה רבה לכולכם. תודה, ושיהיה לכם יום טוב, ונראה אתכם בטכניון. בהצלחה ושימרו על עצמכם. אתם יכולים לפתוח את המיקרופון, אתם מאוד צריכים? אני אפשרתי לכולם לפתוח. כולכם יכולים לפתוח. מעניין למה זה לא נותן לכם לפתוח. כן, הלאו. Ask all, allow, start view participant. Allow Connex to rename. Ask call to unmute. Sitting. טוב, מוזר. אורן, אתה שומע? כן. מה קורה, צביקה, חברי היקר? בסדר גמור. קודם כל, הרצאה מרתקת. תודה רבה. אני רשמתי גם את השאלה בצ'אט. נתת את הדוגמה של ניהול של הספקים. נכון. וניהול של... היום באמת אנחנו רואים את אירועי סייבר, אירועי סייבר כל הזמן מדווחים על שרשרת הספקה. ואני נכון. מבחינתי שאומרים שרשרת הספקה זה קודם כל כל הרכיבי צד ג' שזה קוד פתוח, שבין אם אנחנו משתמשים בתוכנה או שהספקים שלנו... הרמת לי להנחתה, ואנחנו מכירים. ולגמרי קוד פתוח, וציינתי את אקוויפקס דוגמה לאפאצ'י סטארז, אתה מכיר, אבל כל קוד פתוח שעושים איתו שימוש, אצל כל קוד שמפתחים צריך לבחון אותו. אני אומר, כל אפליקציה שרצה אצלי, אני חייב לבחון אותה ולבדוק אותה, ובטח לא רק בתוכנות מדף, אלא גם בדברים שמפתחים עבורי. וכל אפליקציה חייבת לעבור פנטסט ובדיקה מכל אחד. אגב, אפשר לבקש מהספקים להגיד לי איזה מקורות שלהם. ומגיבים לזה בחיוב היום? אני יכול להגיד לך שיש שיפור משמעותי במגמות, ממש. אני רואה את זה בעולם, בארץ זה טיפה פחות מקובל, אבל אירופה, יצא לי לעבוד עם שוודיה, ארצות הברית, גרמניה, שיפור משמעותי. תודה. בכיף.
ולגמרי חשוב, צביקה, כל הכבוד על הערנות. חברים, תודה רבה לכם, ושיהיה לכם המשך יום מקסים. להתראות.